מפקדי חברת חשמל מתמודדים עם מגוון גדול של סיכונים. אחד מהסיכונים המרכזיים הוא העבודה בגובה. לפני כ-10 חודשים הגענו לעבודה בפתח תקווה על מנת לבצע עבודת אמ"ח על עמוד מתח גבוה. הגענו, התלבשנו כמו שצריך, עלינו לבמת הרמה, כמובן עם הציוד מגן אישי. כשהגענו לנקודת העבודה היה כשל בבמה, והבמה פשוט התהפכה. ונשארנו תלויים בין שמיים וארץ. ברגע שהתהפכנו, כמה שניות נעלמו לי מאותו רגע של הנפילה, ופתאום הרגשתי סחרור ולחץ מטורף והיסטריה ופחד. מתחתנו ברגע שהתהפכנו היו חוטים חיים, חוטים של 22 קילו וולט. מיד זיהיתי את מה שקרה, פניתי לליאור שיגש מיד לסטיקים שנמצאים על הבמה בשביל להוריד אותם בחירום. מיד רצתי לכיוון הדת נפיל שלי, התחלתי להזיז אותם קודם כל מהמתח, שלא התחשמלו, שאני לא אעשה טעויות. הנהג במה פשוט עשה עבודה מדהימה. הוא הוריד אותנו בצורה בטיחותית ומהירה ככל שניתן. קיבלנו עדף מטורף לגוף, מכה חזקה בגב, הצוואר והכתפיים בגלל החגורה. אבל זה היה מעט, וברוך השם, ברוך השם שזה נגמר ככה, כי אם לא היינו מעגנים את עצמנו, היינו פשוט מחליקים למטה במרחק של 15 מטר, ואני לא רוצה לחשוב אפילו מה היה קורה. לא הייתי מדבר איתך היום. קיבלתי עבודה בתחנת הכוח רוטנברג. הייתי צריך לטפס על שנאי. מסביב לשנאי היה פיגור בגובה 3 מטר בערך. באתי כמו שצריך, ממוגן. לא הייתי עם סטנטריה בקסדה, רק תפסתי מאחורה עם הצ'ופצ'יק מאחורה, תפסתי את הקסדה, טיפסתי אל הסולם ונכנסתי בסף רגל. כשבאתי להמשיך לעלות, אז הסף רגל השתחרר ונפלתי, נחבטתי בראש, איבדתי את ההכרה למשך 2 שניות ככה. התעוררתי אחר כך ושמתי לב שהראש שלי נפתח. ניסיתי לשמור על אווירה, כאילו להרגיע את עצמי, לראות בקרוב שהכל בסדר. יכול להיות, אני יודע שיש מצב כזה של תאונות עבודה והכל. לא העליתי בכלל דעתי שיכול להיות שאני אגיע לזה ואני אהיה שם. כנראה שאם הייתי עם סטנטריה, יכול להיות שהייתי מונע את אולי את המכה בראש. הייתי אולי צריך לשים את היד במקום שלראות באמת שהוא חזק ולא רעוע קצת או משהו. בעבודה בגובה אין מקום לקיצורי דרך. חבל להקפיד על הפרטים הקטנים כמו על הפרטים הגדולים. היום שאני עולה לבמה, אני קודם כל מסתכל עם החבר שלי ונרתם. וזה נהיה חלק מאוד מאוד חשוב בהכנה לפני העלייה לבמה. אנחנו רוצים שכל אחד ואחד מכם נגיע הביתה בשלום. חברת חשמל זה משפחה לכל דבר. אנחנו מאוד מרוצים מהעבודה שלנו, היא מאוד מסוכנת, אבל בסופו של יום אנחנו רוצים לחזור הביתה בשלום. אנחנו לא מתחילים לבצע את המשימות, אלא לאחר שדאגנו לבטיחות. הבטיחות לפני הכל.